להדרכה שתלמד אתכם איך להעלות את המעורבות שלכם בעמוד, איך להקפיץ לעצמכם את המכירות, את העוקבים, ואיך סוף סוף לשתות את הקפה שלכם חם, רגל על רגל, כשכל זה קורה בצורה אוטומטית. בואו נתחיל. מכירים את הפוסטים האלה שאומרים לכם, תגיבי ככה ותקבלי ככה, אז זה לא סתם. זה הדרך הכי מהירה והכי פשוטה להרים את המעורבות של העמוד שלכם, לגרום לעוקבים הפוטנציאליים שלכם אשכרה להישאר לעקוב, וגם לעשות להם איזשהו חימום לקראת הרכישה. אני אגלה לכם סוד קטן, זה גם מאוד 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 עוזר לאלגוריתם להגביר את החשיפה שלכם, ולהבין מי קהל היעד שלכם, את מי אתם בעצם מעניינים, וכל זה יכול להקל עליכם אחר כך גם לעשות ממומן, אם תרצו. אז בואו נבין בכלל מה זה אוטומציות. מה זה אוטומציה? תהליך שמוגדר פעם אחת ועובד בעצם בעצמו, בלי נגיעה שלנו בכל פעם מחדש. מה שקורה זה שאנחנו מגדירים בעצם פעם אחת תהליך, ואז כל פעם ממה שהגדרנו קורה, זה יורה איזושהי סדרה שלמה של אירועים באופן אוטומטי לחלוטין, ואנחנו לא צריכים לגעת בזה. תכירו את אפליקציית מניצ'ט, היא אחת האפליקציות המוכרות ביותר שמאפשרות לנו בעצם לעשות את הדבר הזה. יש לה אפשרות להגדיר טריגר, איזשהו אירוע שמתחיל את כל רצף האירועים על זה בכל פעם מחדש, היא בחלקה חינמית, ולהתחלה של כל אחת זה ממש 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 מספיק, ולא צריך לשלם שקל. בואו נתחיל לדבר תכלס. למה זה עובד לנו כל כך טוב בעצם? אז בואו נבין שנייה יותר לעומק, מה זה אומר. הדבר הזה מכריח את העוקבים שלכם בעצם לצאת מהפסיביות שלהם, ובאמת אשכרה להגיב לכם, הם רוצים לקבל את מה שאתם רוצים לתת להם, וזה מגדיל לכם את המעורבות, זה מגביר לכם בעצם מאותת לאלגוריתם שאתם מעניינים, והוא חושף אתכם יותר ועושה לכם הרבה הרבה יותר עבודה בעצמו ממה שאתם צריכים תכלס לעשות בעצמכם. המעורבות גבוהה שווה חשיפה גבוהה. תחושת קשר אישי, למרות שזה בעצם אוטומציה וכולנו רואים שזה בוט, אף אחד פה לא חושב שזה באמת איזושהי תגובה אמיתית, הלקוחות שלכם מרגישים הרבה יותר מוערכים, מרגישים שאתם נותנים להם בעצם, אתם מתייחסים למה שהם צריכים, אתם שואלים אותם את השאלות הנכונות, אתם מכוונים אותם בצורה נכונה ולא נותנים להם סתם להתבחבש עם עצמם. זה יכול להיות כמו בניית רשימת לידים. בכל תגובה שמפעילה בעצם אוטומציה נשמרת במניצ'ט, וזה בעצם כמו איזושהי רשימת תפוצה, יש לכם רשימה של אנשים שאשכרה הגיבו לכם, שהם קצת יותר חמים מהרגיל והם באמת רלוונטיים לעמוד שלכם. זה מאפשר לכם להגדיל מחירות במישרין או בעקיפין, כי אתם בתכלס יכולים לשלוח כל מיני לינקים לכל מיני דברים שאתם עושים, שירותים /מוצרים, ואתם יכולים להגדיל את המחירות שלכם גם ככה, וגם לידי חימום של קהל היעד שלכם, שבעצם עובר אתכם איזשהו תהליך. זה מאפשר לכם להגדיל עוקבים, ואנחנו נדבר על זה קצת יותר לעומק בהמשך. זה פשוט, זה מהיר, וזה נותן ממש תוצאה מיידית, אתם לא צריכות להיות טכניות, אתם לא צריכות שנים של ניסיון בהגדרה או בתכנות או שום דבר, באמת. ההדרכה הזאת מספיקה לכל מה שאתם תצטרכו לפחות בהתחלה. כשתתקדמו קצת יותר לעומק, לכו תחפשו הדרכות קצת יותר מעמיקות גם באתר של מניצ'ט וגם ביוטיוב. בסופו של דבר, זה חוסך לנו המון המון זמן, זה מאפשר לנו לשתות את הפאקינג קפה שלנו בשקט, בזמן שכל הטוב זה קורה באופן אוטומטי. אז בואו נתחיל לדבר באמת. מה אתם חייבות כדי להפעיל את כל החשבון הזה של המניצ'ט? דבר ראשון, חשבון אינסטגרם עסקי או יוצר, זה חייב להיות איזשהו משהו קצת יותר פרופשיונל, וזה מחייב את החיבור הזה. אתם חייבות חיבור לעמוד פייסבוק עם הרשאת מנהל, כל הדבר הזה תכלס קורה דרך מטא, ואתם חייבות שיהיה לכם פה איזשהו חיבור אוטומטי. חשבון מניצ'ט פתוח, בחינמי די מספיק לכם להתחלה, והגדרת הודעות באינסטגרם שיהיו פתוחות לקבל מכל אחד, אחרת אתם תקבלו את זה לכל מיני ריקווסט, ואולי אתם לא תראו את זה. אז כדאי לכם לגשת כבר עכשיו להגדרות הפרטיות, ולראות שאתם פתוחות על השאר. אז בשלב הראשון אנחנו צריכות לפתוח חשבון מניצ'ט, אנחנו נכנסות לאתר מניצ'ט, או שתקלידו מניצ'ט בגוגל, תחפשו את האתר שלהם, ככה העמוד נראה, ואתם יכולות לראות שבעצם אני יצאתי מהחשבונות שלי ופתחתי חשבון חדש ממש כדי לעבור איתכם שלב, וככה העמוד נראה למי שאין לו חשבון מניצ'ט. אתם רואות שיש לכם פה כמה אפשרויות להתחבר לתוך מניצ'ט, דרך גוגל, דרך טלגרם, דרך אפל, למי שיש לה חשבון אייפון או מק או מה שזה לא יהיה, אבל הדרך הכי פשוטה ומבחינתי הכי יעילה באמת בתכלס, זה דרך פייסבוק, כי פייסבוק מאגדת את מטא בתוכה ואת אינסטגרם ואת כל החיבורים עצמם, וברגע שהחיבורים שלכם כבר קיימים שם, זה כמה קליקים וסיימתם. אוקיי, השלב הבא הוא בעצם שואל אתכם, הוא
רואה לאיזה חשבון אתם רוצים להתחבר. פה התחברתי למור אמיתי פוטוגרפי, שזה עמוד הצילום שלי, והוא שאל אותי, איזה הרשאות אני מוכנה לתת לו. אז אני ממליצה לכם לא להוריד את ההרשאות ולתת להם לאפשר על הכל וללחוץ פשוט כחול על הכל ולהתקדם הלאה. בשלב הבא הוא שואל אם אתם רוצים לעשות את זה למען לקוחות שלכם, בשביל עצמכם או בשביל איזשהו מעסיק כזה או אחר. אני כמובן בחרתי למען הלקוחות שלי. וכאן אנחנו מתחילים לקבל איזושהי סדרה של שאלות שהמטרה שלהם זה באמת למטב את חשבון המניצ'ט שלכם לצרכים שלכם. הוא שואל אותי אם אני עסק או אדם פרטי או מה שזה לא יהיה, אני מסמנת פה את מה שרלוונטי ועוברת הלאה, ופה יש לכם עוד רשימת שאלות שהם שואלים אתכם על מנת למטב באמת את החשבון שלכם, וכל אחת צריכה לסמן פה בעצם את מה שרלוונטי לעסק שלה ולשימושים שהיא הולכת לעשות דרך מניצ'ט. וזהו חברות, סיימנו, החשבון שלנו נוצר, אנחנו מחוברות עם מניצ'ט לאתרים שלכם, לכל העמודים שלכם, גם בפייסבוק וגם באינסטגרם. תשימו לב שאתם צריכות לשים לב באמת איפה אתם נמצאות, אם אתם עושות אוטומציות לפייסבוק או אוטומציות לאינסטגרם. מכאן אנחנו צריכות להבין טיפה יותר לעומק מה זה אומר מניצ'ט ומה זה התהליכים האלה שמניצ'ט בעצם מאפשר לנו. בואו נבין שנייה את התהליך. התהליך הזה הוא בעצם קיים בכל כך הרבה מקומות, אתם אפילו לא מבינות עד כמה, וזה עובד בעצם כמו איזשהו, נקרא לזה קסקדה באנגלית, אבל איזשהו תהליך של אירועים, איזשהו מפה לאירועים שכל אירוע מדליק את האירוע שהבא אחריו, וזהו תהליך פשוט בעצם של פעולה, תגובה, פעולה, תגובה. אנחנו מגדירים איזשהו טריגר שפותח את כל התהליך כולו, ובעקבותיו תתחיל איזושהי פעילות שרשרת של תגובות שקורות אחת אחרי השנייה, ובעצם מובילה את הלקוחות שלנו לאיפה שאנחנו רוצים להוביל אותם. מה יכולה להיות תגובה? אם אנחנו באמת רוצות לדעת ולהבין, אז תגובה יכולה להיות הודעת טקסט, היא יכולה להיות שאלה שאנחנו שואלים אותם ואנחנו מחפשים תשובה, היא יכולה להיות לינק לחיץ שהם ילחצו עליו, זה יכול להיות תמונה שהם ביקשו, זה יכול להיות איסוף נתונים שאנחנו בעצם אוספים נתונים עליהם, זה יכול להיות שליחת מייל, זה יכול להיות 1001 דברים, ובאמת אני רוצה ללכת דווקא על הדברים יותר פשוטים, על הדברים שירימו לכם את המעורבות של העמוד, ויעזרו לכם גם לקבל קצת יותר עוקבים, וגם לקבל הרבה יותר לידים. זה מה שאנחנו פה בשבילו בתכלס, אנחנו רוצות לידים לעסק שלנו, אנחנו רוצות לקדם את העסק שלנו, וזאת המשמעות של שיווק, להבין איך אני לוקחת את כל הדבר הענק הזה, העצום הזה שנקרא שיווק, ואני רותמת אותו לטובת חשבון הבנק שלי. בואו חברות, אנחנו לא באות לעשות את הדברים האלה בחינם, אני רוצה לידים, אני רוצה לקוחות שיבואו וירכשו ממני שירותים, ובואו נבין איך אנחנו משתמשות במניצ'ט כדי להגיע לדבר הזה. אז בשלב השני, וזה ממש קורה שנייה אחרי שאנחנו פותחות את העמוד, שאנחנו מגדירות בעצם את חשבון המניצ'ט שלנו, מניצ'ט שואלת אותנו איך אנחנו רוצים להתחיל. יש לנו אפשרות לבחור מתוך התבניות שמניצ'ט כבר הגדירה, או להתחיל מאפס. אני מאוד מאוד אוהבת לשלוט בכל דבר אפשרי, אז אני בוחרת כמעט תמיד, לא רק במניצ'ט, בכל מיני מקומות אחרים, להתחיל מאפס. אבל תשימו לב שיש הרבה מאוד פיצ'רים חדשים, או כל מיני דברים שאולי אנחנו לא מכירים, והם כבר מוגדרים בתוך התבניות של המניצ'ט. אני ממליצה לכם פשוט להתחיל לשוטט ולקרוא קצת, ואפילו לנסות להיכנס להדרכות שלהם, יש להם המון המון מידע באתר, ולנסות להבין מה יותר מתאים לכם. אוקיי, עכשיו מניצ'ט שואלת אותנו דבר כזה, בגלל שאנחנו מתחילות מאפס, ואני בכוונה מראה לכם את האופציה הזאת, מניצ'ט שואלת אותי, אוקיי, מה הטריגר שלך? מה את רוצה שבעצם יפעיל את כל סדרת האירועים שתקרה אחר כך? אני לוחצת בעצם על ה-New Trigger, על הלחצן הכחול הזה של ה-New Trigger, ונפתחת לי רשימה מאוד מאוד ארוכה של כל הטריגרים שבעצם אני יכולה להפעיל אותם, ויכולים להפעיל את סדרת האירועים שאני רוצה להגדיר. שלושת הטריגרים שאני חושבת שהכי קריטיים לכל בעלת עסק שמשווקת את העסק שלה בעצמה, הם אלו. טריגר שכשמישהו מגיב לפוסט או לרילס, טריגר שמישהו מגיב לסטורי, וטריגר שמישהו שולח לי הודעת DM, הודעה ב-DM, בהודעות הפרטיות שלנו בתוך האינסטגרם. תשימו לב שיש לכם עוד כל מיני טריגרים, ויש גם טריגרים שלא קשורים רק לאינסטגרם, פה ספציפית מחובר רק עמוד אינסטגרם שלי, אבל יש אפשרות גם להגדיר כל מיני טריגרים בפייסבוק, בכל מיני מקומות אחרים, זה תלוי מאוד בחיבורים שאתם עושות. שימו לב שיש גם טריגרים שהם לפרו, זאת אומרת
רק כשאתם משלמות על חשבון הפרו, על חשבון המקצועי של מניצ'אט, רק אז אתן יכולות להגדיר את הטריגרים האלה. בואו נתחיל ונדבר בטריגר של שליחת הודעות ב-DM. אחרי שהגדרתי שזאת פעולת הטריגר שאני רוצה, המערכת שואלת אותי אם אני רוצה שמילה ספציפית תעורר את האוטומציה, או שאני רוצה לתת לבינה המלאכותית להבין שיש פה איזושהי כוונה מסוימת. כבר אני אמרתי לכם מקודם שאני אוהבת לשלוט בכל שלב ובכל דבר, אז אני מגדירה מילת טריגר ספציפית. אגב, ככה אני בעצם יכולה לחזור על אותה מילת קוד בכל פוסט שאני רוצה או בכל הודעה שאני רוצה, זאת אומרת אני מגדירה אוטומציה אחת ומאפשרת לאותה אוטומציה להיות מופעלת מכל מיני מקומות, גם מה-DM שלי, גם מפוסטים, גם מסטוריז, וככה אני יכולה שהדבר הזה, התהליך הזה יחזור על עצמו בכל פעם שאני מדברת על הנושא. ככה הרבה יותר קל לי למכור או להטמיע איזשהו משהו שאני רוצה שידעו. בואו נדבר על טריגר של תגובה לפוסט. בשלב הבא אני שואלת בעצם איזה פוסט, המערכת שואלת אותי, לאיזה פוסט אני רוצה להגדיר את הטריגר, ומעלה לנו את הפוסטים שלנו בעצם לבחירה. עכשיו שימו לב למשהו חשוב. מה שדיברתי עליו מקודם, שאני יכולה להגדיר את זה בכל רילס או פוסט או סטורי שאני מעלה, רלוונטי רק לחשבוני פרו. אם אנחנו רוצות להישאר כרגע בלי פרו, זה לא בעיה, אתם יכולות להעלות את הפוסט או את הרילס, אתם יכולות להעלות תמיד את אותה המילה שתעורר את הטריגר, אבל זה פשוט אתם תצטרכו להעלות את הפוסט או את הרילס, ורק אז להגדיר בעצם את האוטומציה. אתם לא צריכות להגדיר את הכל מההתחלה, אתם יכולות פשוט לעשות העתק לאוטומציות ולשנות להם את המילה טריגר, לשנות את הפוסט, לשנות את הדברים שיש בפנים אם אתם רוצות קצת לשנות. זה לא צריך לקחת לכם באמת יותר מ4 דקות. הטריגר האחרון שדיברתי עליו זה בעצם תגובה לסטורי. זה יכול להיות מאוד מועיל למי שמעלה כל מיני דברים שקשורים באינטואיציה, כמו פירושי קלפים, או בחירת מספרים, או כל מיני דברים כאלה, או גם במקרה שפרסמתם איזשהו מוצר, ואתם רוצים שהלינק יישלח באופן אוטומטי למשל. בשלב הגדרת הטריגר אנחנו בעצם מגדירים תגובה לסטורי, ואז אנחנו בוחרים אם אנחנו רוצים שלסטורי הזה כל תגובה תפעיל את האוטומציה, או שתהיה איזושהי מילה ספציפית שמפעילה את האוטומציה. שתי האופציות אחלה ושתיהן קבילות, אבל אם הגדרתי שאני רוצה שהמילה קפה תעורר איזושהי אוטומציה ספציפית, אז אני ארצה להכניס את המילה הספציפית לדבר הזה. אם לא, אני יכולה להגיד לו שכל תגובה תעורר את האוטומציה, ובעצם אני בתוך הסטורי עצמו אני אומרת למי שעוקב אחריי, תגיבו לסטורי ותקבלו, ואז גם אם הם עושים לייק, גם אם הם עושים לב, גם אם הם מגיבים מילה, אומרים מסמך, אני, whatever, זה מפעיל את האוטומציה. בואו נדבר רגע מה אנחנו עושים, דיברנו על הטריגרים, מה אנחנו עושים מכאן. אז אנחנו צריכים להגדיר את ההודעה הראשונית שהם מקבלים. ברגע שהתעוררה האוטומציה, זאת אומרת הטריגר מופעל, קרה, היה, משהו צריך לקרות. אני חושבת שאנחנו צריכים קודם כל להפעיל איזושהי הודעה, באינסטגרם, בפייסבוק, לא משנה איפה זה קורה, ובהודעה הזאת אנחנו צריכים להיות סופר נחמדים ואדיבים, כדי שיבינו את הווייב שלנו, לכתוב כמה מילים כמו איך אני שמחה או אני מזמינה אותך ובלה בלה, כל מיני דברים כאלה, כדי להיות הרבה יותר אדיבים, כדי לחמם אותם קצת, לפני שאנחנו נכנסים לתהליך עצמו, ובעצם מתחילים להיכנס להביא הקורא. מה אנחנו יכולים לעשות כאן? בטקסט המושחר אתם יכולים לראות בעצם שאפשר להכניס טקסט מותאם, הסוגריים האלה המשוננות, אם תלחצו על זה, זה בעצם יאפשר לכם להכניס כל מיני נתונים אישיים, ואז אפשר להגיב משהו כמו, משהו הרבה יותר אישי, כמו היי מור, אני שמחה שככה וככה, זה בעצם מכניס את השם שהמשתמש הכניס לתוך המערכת. אפשר להוסיף גם אימוג'יז, ותשימו לב שהטקסט כאן מוגבל, ה-923 זה מה שנשאר לי לכתוב, זה תווים, וזה כולל רווחים, זה כולל נקודות, פיסוק וכדומה. אז לא להתחיל לכתוב פה מגילות, אתן מאוד מוגבלות מבחינת הטקסטים שאתם יכולות לכתוב. אנחנו יכולות להכניס כפתור לחיץ, אנחנו יכולות להכניס תגובה מהירה, ואנחנו יכולות להכניס עוד כל מיני בוקסות, גם של טקסט, גם של תמונה למי שרוצה לכתוב, להכניס תמונות, גם להכניס כל מיני פקודות של עיכוב, איסוף נתונים, וכן הלאה, שיכולים להיות רלוונטיים בחשבונות הפרו. מה זה כפתור?
כפתור נראה בעצם ככה, הוא חלק מתוך הודעת הטקסט שאתם שולחות. יש אפשרות להכניס רק 3 כפתורים, זאת בעצם מגבלה של המערכת, ואז אתם יכולות בעצם להשתמש בזה כדי לעשות איזשהו סקר קטן ללקוח שהפעיל את האוטומציה, ואני אראה לכם פה בסוף איזשהו סקר קטן שאני עשיתי בעמוד הצילום שלי, כדי להכווין לקוחות שמתעניינות בצילומים לסשן שמיועד להם, ולחסוך ממני את כל השאלות האלה, ואת כל ההתעסקות הזאת כל הזמן באותו תסריט, כל הזמן לעבור על אותו תסריט ולבזבז את הזמן הזה. אני בעצם כותבת שאני רוצה להגדיר כפתור, ואחרי זה אני יכולה להגדיר מה הכפתור הזה יהיה. האם כשאני לוחצת על הכפתור הזה תישלח הודעת אינסטגרם, האם כשהלקוחה, יותר נכון, לוחצת על הכפתור הזה ייפתח לה לינק, האם יש פה איזשהו מצב שחייב להיות כדי לעבור הלאה, כל אלה זה בעצם מצבים של הפרו, זה פחות רלוונטי אלינו כרגע, אבל אני מגדירה למערכת מה קורה כששר הלקוחה לוחצת על ספציפית על הכפתור הזה. הגדרת תגובה מהירה. אני רוצה רגע להבין את ההבדל בין כפתור לבין תגובה מהירה. ההבדל העיקרי ביניהם זה שכפתור נמצא בתוך הטקסט, ואילו תגובה מהירה נמצאת מחוץ לטקסט, זאת אומרת היא עומדת אינדיבידואלית, כאילו הלקוח הוא זה שכתב אותה. זה בעצם הן חייבות ללחוץ על הלחצן הזה כדי להתקדם הלאה, הוא כאילו נשלח מתוך הלקוח בעצמו. ואז אנחנו יכולות להשתמש בזה כסינון, שהבן אדם באמת רציני, הוא לא לחץ על זה סתם, הוא יגיב באמת, זה גם מאותת למערכת שהוא זה שלוחץ ולא אנחנו, אבל תכלס, אופציות ההמשך בין כפתור לבין תגובה מהירה, הם אותן האופציות. איך אנחנו מגדירות להוסיף לינק? אנחנו עומדות בדיוק באותו מקום, או דרך כפתור, פה אנחנו צילמתי דרך כפתור, אבל תכלס גם דרך תגובה מהירה, אפשר לעשות את זה. אנחנו נותנים איזשהו שם ללינק הזה, למשל פרטים או לחצי כאן כדי להתחיל, או כן גם אני רוצה, דברים בסגנונות האלו, ואנחנו נצרף את הלינק שלנו לתוך הבוקסה שבה כתוב URL. אוקיי? פה אנחנו פשוט צריכים להביא את הלינק שאנחנו רוצים במקומות אחרים, לאן אנחנו רוצים לשלוח אותם הלאה. איך אנחנו מוסיפים תמונה? נגיד ואמרנו שאנחנו רוצים אחרי הטקסט להוסיף תמונה, או ישר כשהן מקבלות את ההודעה להוסיף איזושהי תמונה, אז אנחנו לוחצים בבוקסה הזאת על image, ואז נפתחת לנו בעצם הבוקסה הבאה, יש טקסט מקדים, ואז אתם יכולות לחפש פה את התמונה מהמחשב ולהעלות אותה, וסיימתם בתכלס. איך אנחנו מוסיפים עיכוב, איזשהו דיליי שאנחנו רוצים להוסיף, אנחנו פה למטה לוחצים על דיליי ומוסיפים, מערכת שואלת אותנו לכמה זמן אנחנו רוצים להפעיל את הדיליי הזה, זה בעצם עד 60 שניות אפשר להוסיף פה דיליי למנוי שהוא לא פרו. אוקיי? זה באסה, אבל זה מה יש, אין מה לעשות. ודבר נוסף שאפשר להוסיף דיליי רק כאלמנט לפני האחרון. זאת אומרת, הוא לא יכול להיות האלמנט האחרון בתוך כל הרצף, ולכן אפשר נגיד להוסיף אותו כאלמנט ראשון בשלב הבא שאנחנו מתכננים אותו. למה להוסיף בכלל דיליי? זאת אחלה אופציה להמשך לפולו-אפ. נגיד ומישהי לחצה על דברים, הורידה איזשהו מדריך, ביקשה פרטים של משהו ולא קרה מפה שום דבר, אם אתם במנוי פרו אתם יכולות לעשות דיליי של כמה שעות או אפילו כמה ימים, ולחזור אליהם עם עוד הודעה של היי, איך היה לך עם המדריך? הסתדרת? את רוצה שנדבר הלאה? את רוצה ככה? את רוצה פה? את רוצה שם? וזה אחלה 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 דרך בעצם לעשות איזשהו פולו-אפ עדין ונחמד ועדיף, כי באמת הייתה לכם פה איזושהי אינטראקציה, זה לא סתם קפץ לה ככה באמצע החיים. עכשיו אני רוצה שתבינו, את כל הדבר הזה בעצם הסתכלנו מתוך זה שאני עשיתי איזשהו flow, כשאני עשיתי והשתמשתי ראיתי במה אני יותר משתמשת ואיך אני רוצה להוסיף, אבל שתדעו שברגע שאתם עושות איזשהו שלב ואתם לא בטוחות איך אתן רוצות להתקדם הלאה ואתם רוצות לראות את כל האופציות, אתם יכולות ללחוץ על העיגון הקטן של ה-next step ובעצם יפתח לכם איזשהו תפריט, אתם יכולות לבדוק בעצם את כל האפשרויות שיש לכם בכל אחד מהפלוסים האלה בתוך התפריט, ולהמשיך איזשהם פעולות שאתם רוצות גם מתוך זה. זאת אומרת, אתם לא חייבות לעבור בדיוק כמו שאני עברתי. זה בעצם
הפלואו שאני עשיתי. התחלתי עם איזושהי שאלה, זה הטריגר, ואז כתבתי איזושהי שאלה, בניתי לשאלה הזאתי כמה כפתורים, ומכל כפתור אני יצאתי לעוד לחצנים או הסברים, בסופו של דבר כל אחד מהם קיבל לינק, ולאחר שעה אני שואלת אותם אם הם מצאו את מה שהם אהבו, אם הם ראו את מה שהם היו צריכים לראות, אם הם רוצים שאלה נוספת, ואם לא, אני משחררת את מי שלא אהב ולא רצה משהו נוסף, ומי שכן אהב וכן היה מעוניין להמשיך איתי לאיזשהו סשן צילומים, הוספתי להם לינק ישיר לתוך הוואטסאפ שלי, כדי לקבל ממני פרטים באופן אישי, מותאם אליהם, לדבר עם בן אדם ולא עם בוט. זאת גם אופציה, אחלה אופציה אפילו להביא אנשים אליכם לעמוד, אחרי איזשהו תהליך מסוים שהם עברו איתכם. זהו זה הכל, ועכשיו עוד עברתי איתכם על הרבה דברים, היה לנו פה איזה 10 דקות, בסך הכל 10 דקות, שעברתי איתכם על כל האופציות שאתם, אני חושבת, חייבות לדעת, וזהו, סיימתם. האוטומציה שלכם מוכנה, רק תשימו לב, הדבר האחרון שממש ממש כדאי לכם לעשות, ואני אחזור אחורנית בשביל זה, זה ללחוץ על set live, אם לא תלחצו על set live זה יישאר במצב עריכה, והאפליקציה שלכם, האוטומציה שלכם, לא תהיה באוויר, ולא תעבוד, ולא תבינו למה. אני רוצה שנעבור עכשיו, באמת לדבר על מה האפשרויות הגדולות של ManyChat, ולמה זה כל כך טוב. אז דבר ראשון, אני רוצה לבוא ולהגיד לכם, זה לא אפליקציה שהיא צד שלישי, שאינסטגרם יכולה לבטל את החיבור איתה בכל זמן. יש לנו פה אפליקציה שעובדת עם חוזה, מול אינסטגרם, מול מטא, זאת אומרת שהדבר הזה הוא חיבור הרבה יותר חזק מכל שאר האפליקציות שקיימות מסביב, וזה באמת משהו אמיתי וחזק ומחובר. זה לא סתם איזושהי אפליקציה שנותנת לכם איזשהו חיבור לאינסטגרם, אלא ממש אפליקציה אמיתית, מאושרת על ידי מטא לעשות את כל הדברים האלו. עכשיו זה הרגע הכי חשוב, כי אנחנו יכולות להבין איך האוטומציות של ManyChat יכולות לקדם לך את העסק. יש פה כל כך הרבה דברים, אנחנו יכולות לעבור עליהם אחד אחד, וזה הולך באמת לתת לכם יעילות מטורפת ולקדם לכם בטירוף גם את העסק וגם את העמוד אינסטגרם. הדבר הראשון שדיברנו עליו ובעצם עברנו עליו, זה תגובות אוטומטיות לפוסטים, לרילס, לסטורי, בעצם טריגר שמופעל על ידי איזושהי מילה, שזה הדבר הקלאסי הזה שתגיבי בזה וקבלי זה, וככה אתם יכולות לתת להם מדריכים חינמים, קופונים, צ'קליסטים, תמונות, לינקים לבלוגים, ליוטיוב, לכל דבר שאתם מייצרות, ובעצם לייצר איתם איזושהי אינטראקציה, להכריח אותם באמת להגיב לכם. אוטומציה להודעות פרטיות, אם מישהי כותבת מחיר או פגישה או איך נרשמים, אתם לא צריכות יותר לבזבז זמן על להגיב לכולן את אותו הדבר, פשוט אתם שולחות להם איזושהי הודעה, אתם יכולות לשאול איזה כמה שאלות לפני כן, איזשהו סטקר קטן כמו שראיתם שאני עשיתי, לכוון אותם באמת לשירות שהן צריכות אליהן. פולו-אפ או איזשהו טיפוח לידים, דיברנו על זה, אחרי שמישהי מקבלת מתנה, היא יכולה לקבל איזושהי הודעת המשך. שוב, זה גרסת פרו, מי שזה רלוונטי לה, ומי שממש ממש יכולה להרשות לעצמה, ורוצה לקדם את העסק שלה קדימה, אני מאוד ממליצה. יש פה הרבה דברים שחוסכים לכם המון זמן בגרסת הפרו, ומאפשר לכם לשמור איזשהו קשר, להוביל אותם בצורה הרבה יותר נעימה, לעשות איזשהו פלואו הרבה יותר טוב לרכישה, ובעצם להיות איתכם בקשר הרבה יותר יציב. שאלון התאמה קצר, כמו שעשיתי בהתחלה, כשראיתם שבאמת עשיתי, שואלים איזה 2-3 שאלות, לכל תשובה אתם יכולות לתת תגובה אחרת, זאת אומרת משהו אחר קורה כשהם לוחצות על תשובה הזאת והזאת, ובסוף אתם מפנות אותם לשירות הנכון, למוצר הנכון, או אפילו למשהו שהוא כרגע עונה להם יותר על השאלה. למשל, בתוך עסק של שיווק, אני יכולה לשאול אותך מה הדבר הכי דחוף לך כרגע, לייצר תוכן, ללמוד לצלם, או לא יודעת מה, ללמוד איך להגדיר את העמוד שלך נכון. ומכל אחד מהם, אני מוציאה להם בעצם את המוצר שהכי רלוונטי לה באותו רגע. ואז את לא מתבחבשת, את לא מנסה להבין מה נכון לא נכון בתור הלקוחה, את לא יושבת ותוהה ומתחילה לשאול שאלות, כי אנשים לא ישאלו אתכם באמת שאלות. ואם אתם יושבות ומראש אתם מתכננות את זה בצורה כזאת שהם לא צריכים יותר מדי לעשות חוץ מללחוץ, זה יהיה הרבה יותר מהיר והרבה יותר אינטואיטיבי, נקרא לזה ככה, זאת אומרת, אתן מובילות אותם ממש את התהליך שאתן רוצות שהן יעשו יחד איתכם.
ברכת ברוכה הבאה לעוקבות חדשות, אני לא תמיד אוהבת את זה, אבל אפשר, זה בהחלט משהו שאפשר לעשות, זה כן יכול להגדיל לכם את האינטראקציה, וכן יכול לגרום להן לראות אתכם יותר. ברגע שהן מקיימות איתכם איזושהי אינטראקציה, הם יראו אתכם יותר גם בסטורי וגם בפיד, ואז הם תחשפו יותר אליהן. הודעות על מבצעים והשקות למי שכבר הגיב איזושהי תגובה בעבר, שוב זה גרסת פרו, רק למי שבאמת כבר הביע עניין, זה יכול להיות מאוד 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 חשוב ומאוד מאוד רלוונטי. אבל חברות, כל זה חביב ונחמד ומהמם. זה לא יעבוד לכם אם לא תלמדו מה להכניס בפנים, וזה פתרון לבעיה של קהל היעד שלכם. אתם חייבות להבין מה קהל היעד שלכם בכלל רוצה לשמוע מכם. למה שהוא יגיב? מה יצא לו מזה? מה הוא יקבל מזה שהוא יקבל עכשיו ממך את המתנה הזאת? אתם חייבות להכניס פתרונות קטנים, ישימים, טובים, וכאלה שהם באמת היו רוצים לקבל, רק אז הם באמת יגיבו ויקבלו את המתנה שאת רוצה לתת להם, ויתחילו לעשות איתך איזשהו תהליך. זה לא משהו שהוא פשוט להבנה, זה דורש איזשהו תהליך עומק, באחד השלבים הראשונים שכל עסק שלומד לשווק את עצמו, גם בעצמו או גם עם מישהו נוסף חייב לעשות, שזה הבנת קהל היעד. זה משהו שחייבים לעשות אותו בהתחלה, לפני שבכלל חושבים על איזה תוכן אני הולכת להעלות, או בכלל על איזה מוצרים אני הולכת לייצר, חייבת להבין מה קהל היעד שלך בכלל רוצה. אם עוד לא עשית את זה, או שעשית את זה אבל עדיין לא ממש עובד לך, בדיוק בשביל זה אני כאן, תשלחי לי הודעה ואנחנו נראה איך אני יכולה לעזור לך להתקדם קדימה. חברות, אנחנו סיימנו. אני מתרגשת בשבילכם ברמה של אני הולכת לפתוח לעסק עכשיו ברשויות, איזה כיף זה היה. עכשיו אתן עסק אמיתי עם תשתיות רציניות שהולך רק קדימה, אוקיי? מי שעוד לא עוקבת אחריי, עוקב. אני ממש אשמח שתבואו לעקוב אחריי בעמוד האינסטגרם שלי. אני שמה שם המון טיפים, המון מידע על איך לשווק את העסק שלכם בעצמכם לגמרי, אוקיי? תנצלו את זה שאני קיימת ושבאתי לעזור לכם, דברו איתי, תשאלו אותי שאלות, תאתגרו אותי, תשאלו אותי דברים שאני לא יודעת לענות עליהם, אני מבטיחה שאני אלך למצוא לכם תשובות. שמתי לכם גם קוד QR שתוכלו לסרוק וגם את השם המשתמש שלי באינסטגרם, אבל גם חיפוש של השם מור אמיתי יקפיץ לכם אותי בחיפושים. יאללה, שימו באיזה לייק קטן על המתנה הכל כך חשובה שנתתי לכם ככה באמת באהבה מהלב, ואנחנו נתראה באינסטגרם.